סרטון של מיילי. סמיילי. אז מיילי פה עושה איפור, תראי להם את האיפור היפה שלך. נכון יפה? עכשיו אנחנו רוצים עוד ועם נשים. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף צלליות. מיילי תבחרי צבע. ורוד. איזה, כזה או כזה? כזה. כזה ורוד. זה שגול. אוקיי. יאללה. מיילי תשב על הכיסא. תדגמן לנו את האיפור. נשים את הטלפון פה. זה צללית ג'לי. מה שאומר שהיא מאוד מאוד כמו מים, נכון? רגע. יפה. רואים את זה, אל תדאגי. אני אראה לך את זה בתמונה. חכי. עכשיו נשאר עוד לסגור, תסגרי. עכשיו צד שני, פעם שנייה. אמרת שאת צריכה את זה. נכון, צריך את זה? למה? לסומק. תסגרי. איזה אודם יפה זה מיילי. תראי מה קטן. יפה. עכשיו תסתכלו, אני שמתי מלא סומק למיילי, אז כדי להוריד קצת צריך לטשטש אותו. או, מהמם. עכשיו מיילי תספר לכם קצת מה היא הולכת לעשות היום. היום אני הולכת לקנות בגדים. כן? איזה בגדים? למה בגדים? לפראג. נכון, תספרי להם שאת טסה ויהיה הרבה סרטונים. אני טסה ויש מלא סרטונים. סרטונים, כן. אנחנו טסים לתחרות בפראג, ומיילי הולכת לרקוד שם, נכון מיילי? על הבמה. כן. ואנחנו נעשה לכם הרבה סרטונים ביוטיוב, אז תישארו מעודכנים, אוהבות אתכם. ביי. לא ביי. למה לא ביי? לא סיימנו. לא סיימנו. הייתי רוצה לעשות פה עוד איפור, אז אני רוצה להראות לכם. את זה את רוצה? תראי להם. יפה. בואו נשים אותו. אוקיי. יש לי כסתפה. נכון. תראו, שמנו נעשים עכשיו היילייטר. נשים את זה כאן. זה ממש כזה יעשה ממש יפה. טוב, ביי. זהו, ביי.